משבר האקלים משמעותו שכדור הארץ הופך חם יותר ויבש יותר, ואנו נדרשים להמציא טכנולוגיות חדשות שמאפשרות לנו להשתמש בחומרים חדשים, חומרים טבעיים יותר, המותאמים יותר להשלכות אקלים על כדור הארץ. היום הפוקוס, השיפט, הופך להיות אוקיי, זה נחמד, אבל מה הכי חשוב לעולם? והכי חשוב לעולם זה מים, זה אוכל וחשמל. הביטחון במים. איך כל מדינה ומדינה תבטיח שיהיה להם מספיק מים לאוכלוסייה שלהם. ואנחנו באים כווטרקל, מחברים את המכונות שלנו, ויהיה לך מי שתייה מהטובים ביותר בעולם. יש לנו יותר אנשים בעולם, אנחנו צריכים להכיל אותם, ואנחנו צריכים להכיל אותם ממשאבים שהולכים ומצטמצמים. אז מזון מתורבת זה בעצם לעשות reconstruction של דג. אנחנו לוקחים תאים של דגים ומגדלים אותם במעבדה. זה יכול להיות נתח של סושי, זה יכול להיות קציצות דגים. הדרישה לאנרגיה, לחשמל, הולכת וגדלה. השמש והרוח הם האמצעים הזולים ביותר לייצור חשמל היום. הפוקוס שלנו כחברה היה לקחת את אחת הבעיות בעולם הסולר, בעולם הטבעי, שהוא הצורך בשטח פנים, ולהעביר אותו מהעולם הקרקעי לעולם הימי. אנחנו מבינים שהאופן שבו עשינו את הדברים עד היום הוא פשוט לא אפשרי. קריאטר הזה זה בית שמייצר חומרי בנייה שהם carbon negative, חוזק מבני של בטון, פי 6 יותר בידוד טרמי, מיוצרים תוך חיסכון של 90% מהאנרגיה ו-80% מהפלטות. חלק משמעותי מהפתרון הוא נושא המימן. המימן אמור לתרום לפחות 20% מהורדת הפליטות על פני כדור הארץ. כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים כולנו להמציא מחדש את עולם היחסון וההובלה של מימן. טכנולוגיה של הידרו-אקס נותנת תרומה מאוד משמעותית לפתרון הטכנולוגי הזה. טכנולוגיות אקלים נועדו להתמודדות עם משבר האקלים, ואנחנו עושים זאת בשני מישורים עיקריים. האחד הוא מיטיגציה, שהיא הפחתה של פליטות גזי החממה. כ-30% מפליטות גזי החממה היום נובעים מפעילות תעשייתית, 30% נוספים מחשמל ותחבורה, וכ-20% נוספים מגידולים של חקלאות ומזון. המישור השני הוא האדפטציה, התאמת המשאבים לתנאי הסביבה המשתנים. לדוגמה, כאשר אנו מייצרים חלבון חלופי לחלבון מן החי, אנחנו יכולים להפחית את שטחי הגידול הנרחבים הנדרשים עבור גידול בעלי החיים. אנחנו משקיעים בתוכניות של מחקר ופיתוח, ואנחנו רוצים לראות פתרונות פורצי דרך מישראל שיגיעו לטכנולוגיות שיהיו מוטמעות בכל העולם. כולם מנסים להעתיק את המודל הישראלי. אתה יכול להגיע עם רעיון, ובזכות רשות החדשנות, ובזכות הממשלה, אתה יכול לקבל מימון משמעותי כדי לפתח את הטכנולוגיה שלך. ישראל יש לה את הפוטנציאל להיות מעצמת אקלימטק, חד משמעית. הסטארט-אפים הבאים שהולכים להיות יוניקורנס בעולם, הולכים לבוא מתוך תעשיית האקלימטק, כי זאת הדרך היחידה שנוכל ליצור לעצמנו חיים בריאים וטובים על הפלנטה הזאת.